בשלישי הבא. עצור בו. הוא הובא למקום ללא מוצא. הסיוט הכי גדול של כל סוכן סמוי. אני והוא לבד. הוא ללא נשק. הוא נמצא בסביבה עוינת. מתגשם. הוא לקח כמו שאתה גם מדברים ככה, מה יש לך אתה? מה קרה לסמוי שנתפס על חם לעיני המצלמה? אני עם לך... לא, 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 לא. אני שוחד אותך. הסמויים נחשפים בשלישי הבא.